ואני רוצה לומר מילה על המושג שלטון החוק. ראיתי, גם כתבתי על זה השבוע כמה מילים. לא כך היה לי זמן להגיב לשאלות שנשאלתי, אז אני אולי אעשה את זה עכשיו. הנושא של שלטון החוק. יש מושג שנקרא rule by law, כן? שלטון החוק. זה מושג שלילי, בארצות הברית למשל. ישנו פילוסוף אמריקאי מוכר מאוד, נקרא אמרסון, שהוא אמר, אני אגיד את זה בשפת המקור, הוא אמר, good man must not obey the law too well. תרגום, אדם הגון, מוטב לו שלא יציית לחוק יותר מדי טוב. מה הוא בעצם אומר כאן? אנרכיה? על מה אנחנו מדברים כאן? בשביל מה יש חוק? בשביל לעבור עליו? לא, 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 לא. אנחנו מכבדים את החוק, אנחנו לא אנרכיסטים, ואנחנו לא מבינים את החשיבות של החוק, אלמלא מוראה של מלכות, איש את רעהו חיים בלעו, צריך שיהיה חוק, צריך שיהיה ציות לחוק, ויש בכך חשיבות אדירה, כי בלי זה אין מדינה, אין ריבונות, אין כלום. זה ברור. אבל אסור בשום פנים ואופן להפוך את היוצרות ולהחליף בין המהות לבין המכשיר. כשעצם החוק, עצם הציות לחוק הופך להיות המהות, כשהמדינה היא לא מכשיר למימוש ערכים שמעבר לה, אלא היא המטרה, המדינה מעל הכל, החוק מעל הכל, זה בעצם אותו הדבר, זה שני צדדים של אותו מטבע, זה פשיזם. זה הפשיזם. אוקיי? צריך להבין, אנחנו מכבדים את החוק, אנחנו מכבדים את החוק בגלל הערכים שהוא משרת, לא כמהות בפני עצמה. אנחנו לא מחליפים בין הסיבה למסובב. ולכן אומר לנו אמרסון, תציית לחוק, אבל תישאר בן אדם. תישאר בן אדם. אל תגיד אותי לא מעניין, אני מנתק את המצפון שלי, מנתק את הערכים שלי, מנתק את צלם האנוש שלי, מנתק את מותר האדם שלי, ויש חוק זה פשיזם. נקודה חשובה, ב-99% מהמקרים צריך לציית לחוק, אבל תמיד תזכור שיש את הנקודה שבה אסור לציית לחוק, וזאת בדיוק הנקודה שבה תיבחן השאלה האם אתה בן אדם או פשוט פשיסט. שלא מגיע בכלל לקומת אדם. השאלה האחרונה שאני רוצה להתייחס אליה, אוקיי, עד כאן הנושא הזה של שלטון החוק, ולכן אגב, סליחה, עוד לפני שאני מסיים, ולכן כשראיתי בהפגנות הימין שם, בכיכר ציון בירושלים, שלטים שלא ימין, לא שמאל, שלטון החוק, אנחנו בעד שלטון החוק, לא בעד שלטון הימין, לא בעד שלטון החוק. חבר'ה, אני התחרפנתי כשראיתי את השלט הזה. שלטון החוק זה מושג מתועב. שלטון החוק זה מה שהחריב לכם את גוש קטיף, ימניים יקרים. הרי מה הייתה הטענה לפני 15 שנה כששרון בא להחריב את גוש קטיף? כבר אי אפשר היה להגיד שזה יביא שלום, כי לא היה שום הסכם. אז איך הסבירו לנו? למה אנחנו צריכים להחריב את גוש קטיף? למה החיילים חייבים לציית? מה הייתה הטענה? אם לא נקיים את הפקודה זוועתית הזאת, לגרש תושבים מבתיהם החוקיים, ולגרש ולהחריב אותם, ואת בתי הכנסיות שלהם, ולחפור ולהוציא אותם מקבריהם, ולהשאיר אחרינו חורבן שלהם, כן? מה הייתה ההצדקה לדבר הזה? אם לא תקיים את הפקודה, המדינה תחרב. יש פקודה, וצריך לקיים אותה בשביל החיוב לקיים פקודות. זה בדיוק מה שזה היה, שלטון החוק. וזה יבוא לכם שוב, ימניים יקרים. זה יבוא לכם שוב, בגלל השלטים האלה שהנפתם שלטון החוק, כי לא למדתם שום דבר. השמאל מבין את זה מצוין. אם מישהו חושב שכשהשמאל יעלה לשלטון, הוא יבוא להפגנות שלכם. כן, הוא יבוא להפגנות שלכם כמו שהוא בא להפגנות שלכם בגוש קטיף. ככה הוא יבוא להפגנות שלכם. תפסיקו להשלות את עצמכם ולהתייפייף. נתניהו צריך ללכת, כן, אבל אל תחשבו שאת הפתרון אתם תמצאו